שלום לכולם. כולנו מברכים שהחיינו בלילה הראשון של חנוכה. שמחה גדולה שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. והנה, הגיע איזה אחד מיודענו, נכנס לבית הכנסת, מכבדים אותו לברך ולהדליק את החנוכיה בלילה הראשון. הוא מברך שהחיינו בבית הכנסת. לאחר מכן הוא חזר הביתה. האם בבית הוא יכול לברך שהחיינו? או שמכיוון שהוא בירך בבית הכנסת, הוא לא יכול לברך שהחיינו בבית. התשובה היא, כך כותב פשוט זרע האמת, שאף על פי שהוא בירך בבית הכנסת שהחיינו, יכול לחזור ולברך שהחיינו גם בבית. הוא לא מפסיד את הברכה. כנ"ל אותו מקרה, לגבי בן אדם שהדליק בביתו, והנה הוא מקבל טלפון מחברו, ואומר לו, תשמע, אני לא יודע להדליק. הנה אתה מוזמן, תבוא אליי, תדליק במקומי. הוא מגיע לבית חברו להדליק, להיות שליח שלו להדלקת נרות. פוסק מרן הרב עובדיה, חזון עובדיה, שיכול להדליק ולברך את שלושת הברכות, גם שהחיינו, כי הוא מכוון עכשיו להוציא ידי חובה את חברו. אז נמצא שבהדלקות שהוא מדליק, הוא יכול לברך שוב פעם ברכת שהחיינו, גם אם הוא הדליק בבית הכנסת, גם אם הוא מדליק בביתו, ואחרי זה הולך לבית חברו, יכול לברך ברכת שהחיינו.